אנחנו אחרי יום דרמטי, כאן יעקב ברדוגו, אנחנו אחרי יום דרמטי שהיה אתמול, שיש שיגידו, ייזכר בזיכרון המזרח התיכון כמי ששינה את המזרח התיכון. הוא מתחיל בנאומו של בנימין נתניהו, ראש הממשלה באום, ששם ממש את ציר הברכה ואת ציר הכללה, את אותם צירים, את אותם טבעים שהוא חושב שצריך המזרח התיכון ללכת. הוא אומר את זה תוך כדי שהוא יודע שחצי שעה קודם הוא נתן את האישור שהוא הוביל אותו במשך שבוע שלם, את האישור בעצם לשינוי המזרח התיכון, את האישור לחיסולו של נסראללה, שבעצם היה מרכיב חוסם בכל מה שקשור למזרח התיכון. וברשותכם אני אתן את תיאור הזמנים. בתחילת השבוע מקבל המודיעין הישראלי איזשהו מידע שנסראללה מתכוון להיות סנואר ובעצם להיעלם במחילות ובמרתפים של לבנון, של הדחיה או של מקומות אחרים, ושיש חלון הזדמנות אחד קצר כדי להרוג אותו. נתניהו מקבל את המודיעין הזה, מכנס את הצוות המצומצם, זה ביום שני, דנים בעניין, עדיין לא מקבלים החלטות. נתניהו מתכונן לנסיעה שלו לארצות הברית. המרכיב הזה של הנסיעה הוא מרכיב בסדר היום של נסראללה. כן ייסע, לא ייסע, כן יישאר, לא יישאר. נתניהו ממשיך בהתייעצויות, מבינים שחלון ההזדמנויות הולך וקטן. נתניהו מכנס את הקבינט לדיון נרחב בעניין של האם לחסל את נסראללה, כן או לא. אני אתן פרטים במהדורה הנרחבת של 20:00, אבל בינתיים פה נגיד שבאותם רגעים נתניהו יושב אל מול מקבלי ההחלטות בצבא, דן איתם בפרטים, במקרו, במיקרו של הפרטים האלה, והוא מקבל את ההחלטה לטוס לארצות הברית כחלק מאותו עניין שיביא את נסראללה להיות טיפה יותר שענן, את נסראללה ואת חבר היועצים שלו יותר שענן. הנה נתניהו בארצות הברית, המשחק הופך להיות אחרת. במטוס כנף ציון נתניהו עורך מעין ישיבת קבינט טלפונית, שבה הוא ממשיך באותם נקודות שלילה קודם היה עליהם כל מיני שאלות. מיד עם נחיתתו הוא נכנס אל תוך חדר המלחמה שהוקם שם בניו יורק, אומר קיבלתי את ההחלטה, צריך להרוג את נסראללה, בלי זה המרכיבים של המזרח התיכון לא יוכלו להתחבר. ואנחנו מבינים גם את זה מתוך הנאום של נתניהו, שהוא מדבר על מזרח תיכון עם הסונים כנגד השיעים, עם הראייה שלו הרחבה, עם ההסכם הסעודי כפי שהוא פירט אותו. נתניהו מקבל את ההחלטה, וצריך להגיד, זו החלטה כבדת משקל, בניגוד לכל הפרסומים שיוצאים כרגע בחוץ. היא החלטה שיש לה הצלחה, אבות רבים, ולכישלון הוא יהיה יתום מאוד. הוא מבין את בדידותו של המנהיג, והוא מקבל את ההחלטה הזו חצי שעה לפני נאומו באום. מי שרואה את הנאום לא מרגיש שחצי שעה קודם נתניהו מקבל החלטה שתשנה את המזרח התיכון, וההחלטה הזו מבוצעת.